עכשיו יש בקורבנות שהיה בבית המקדש, היה כל קורבן, אם זה מצד אופן הקורבן, החטאת, אשם, עולה, שלמים וכולי, או אם זה מצד הבהמה עצמה, אם זה פר, עין, כבש, עז וכדומה, יש גם זה, כתוב בספרים הקדושים, שכל קורבן וכל בהמה, כל אופן של קורבן, זה מגלה סדרים שלמים בהנהגת העולם. הקורבנות זה לא איזה החלטה שרירותית של הקדוש ברוך הוא, אלא בעצם זה אין סוף סודות יש בכל קורבן וקורבן. יש שתי קורבנות מאוד מרכזיים, הרבה פעמים רואים את זה, זה הכבשים והעיזים. הרבה פעמים זה בא ביחד, הכבשים והעיזים, או קשורים זה בזה. מה היסוד והשורש של הכבשים והעיזים? הכבשים זה נקרא תיקון מידת החסדים בעולם. לכן גם אפשר לראות שהכבש זה חיה, שאני יצא לי להיות קצת בזה, לבקר עדרי צאן בכל מיני מקומות בארץ, ואפשר לראות הכבשים שמישהו ינסה להרגיז כבש. תראו שזה אחד המשימות הכי קשות בעולם להרגיז כבש. הכבש זה חיה, זה נראה שכל כבש לקח בבוקר איזה 4 כדורי רטלין. הכל רגוע, הכל שלב, הכל בסדר, מתנהלים נאיתם, אוכלים את הוא אוכל את העשבים, לא מעניין אותו שום דבר בעולם. רק תן לו העשבים לאכול, תראו אותו ברגיעה הכי גדולה בעולם. לעומת זה, מי שראה פעם כמה עיזים ביחד, זה אתה רואה, זה נראה כאילו הכבשים לקחו את הרטלין של העיזים. מי שבאמת היה צריך הרגעה זה העיזים. העיזים זה היפראקטיבי הכי גדול שיש בעולם. פעם אחת, ידיד טוב שלי, הוא היה רועה צאן באיתמר, אז הלכתי לבקר אותו. אז בדיוק הוא חלב את העיזים. אז ראיתי איזה עז, על העתינים שלה יש די איזה, באמצע חליבה. שנייה אחת היא לומדת במקום. היא לא יכולה לזוז, כי חולבים אותה עכשיו. מה היא עושה? אני שאלתי לב, היא כל הזמן קופצת במקום. העיזים כל הזמן קופצות. אחר כך ראיתי שהוא הוריד את העתינים, היא קפצה עליו, מאהבה, לא מאיזה. היא קפצה עליו, היא רוצה שהוא יחבק אותה, היא קפצה. הם כל הזמן זזים, כל הזמן קופצים. כתוב בספרים הקדושים, מה הסיבה? כי שורש הכבשים, שורש הכבשים זה מידת החסדים, ושורש העיזים זה מידת הגבורות. בגלל שהשורש שלהם זה הגבורות, זה כמו אש. הם כל הזמן פעילות. זה ההיפראקטיבים הכי גדולים בעולם, זה העיזים. זה חייבים, לכל הדיריזים צריך להכין איזה סקים של רטלין לתת להם. אם הרואה רוצה קצת יישוב הדעת. אז זה הגבורות. אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, דבר נפלא מאוד. הוא אומר, גם אפשר לראות את היסוד הזה בשם. עיזים זה עז. מה זה עז? עזות. עזות זה גבורות. בוא עז. בוא נמצא עם העזות. ואנחנו רואים, רבנו אומר בתורה, כף ב' חותם בתוך חותם, כמה האדם צריך לברר את הגבורות שיהיו לצד הטוב. כמו שהקושייה שרבנו מביא על המשנה. יהודה בן תימא אומר, הווה עז כנמר, קל כנשר, רץ כתבי גיבור כארי. אז מה זה, שהוא מתחיל את המשנה יהודה בן תימא, מה הוא אומר? הווה אז כנמר. זאת אומרת, העזות היא דבר חיובי. מה הוא מסיים? אז פנים לגיהנום. רבנו אומר, מכאן רואים שמידת הגבורות, כמה קשה לברר אותה. זאת אומרת, היא באמת מידה מאוד מאוד גבוהה, ותיקון העולם תלוי בה, אבל מיד יכולה לפעול לגיהנום. הבירור זה שם רבנו כותב את זה, שהבירור שזה הרמזים, המשנה זה רמז, על העבודה של בירור הגבורות, שזה יוסף ודוד, הבירור הזה. וכתוב בביאור הליקוטים, על תורה כף ב', ובביאור הליקוטים אומר, ורק משיח ידע לברר בשלמות את מידת הגבורות, שזה יוסף ודוד. להכליל ולשתף את יוסף ודוד בשלמות, השלמות של הגאולה, זה רק משיח צדקנו יוכל לברר את זה. כתוב בביאור הליקוטים על תורה כף ב'. אז העיזים זה בעצם מרמז, כל עניין העיזים זה מרמז על בירור מידת הגבורות. איפה אנחנו רואים את זה בתורה? בליל הסדר. ליל הסדר, בשעה שיצחק רצה לברך את עשיו, ורבקה הייתה הגדולה בנבואה מיצחק, היא ראתה את הטעות של יצחק, היא ידעה שעם יצחק אין מה לדבר, הוא היה גבורות גדולות, הוא אש בוער. רבקה הבינה, בזה בעלי לא יקבל ממני. אז מה היא עשתה? הלכה ואמרה לי יעקב, לך תקבל את הברכות. זה כל הסיפור הידוע. היא אמרה לו, בין היתר אמרה לו, תביא לי שתי עיזים מהצון, מהדרים,
ואני אעשה מתאמים לאביך כאשר אב. יעקב אומר המדרש, יעקב שאל את רבקה, אמא, מה זה, מה, את שולחת אותי לגזול את אבא? מה, אני אקח ממנו, זה שייך לו, זה רכוש שלו. מה רבקה עשתה? היא הראתה ליעקב אבינו שכתוב בכתובה שלה, שיצחק מתחייב לה כל יום לתת לה שני עזים, שתי גדי עזים. יצחק מתחייב לתת לה, לרבקה. אז מזה יעקב אבינו הלך ביבי. אבל באמת שאלה, מה עומק הדבר? מדוע יצחק התחייב לרבקה בשתי גדי עזים? מכיוון שהצדיק, האבות זה הצדיקים והאימהות זה השכינה, הצדיק מתחייב לשכינה כל יום לעשות את העבודה של שתי גדי עזים. מי זה שתי גדי עזים? משיח בן יוסף ומשיח בן דוד. זה שתי המשיחים. אז הצדיקים תמיד מתחייבים לעשות את העבודה של הבירור של הגבורות. זה הסוד של הכתובה של רבקה. עוד פעם אנחנו רואים את הגדי עזים אצל יהודה ותמר. יהודה אומר לתמר, הסיפור ידוע. ואז הוא חשב שהיא פרוצה, זה הפשט, אבל יש בזה סוד. ויהודה זה הצדיק, ותמר זה השכינה, זאת קומתך דמתה לתמר. והצדיק אומר לשכינה, אבא נא ואבוא אלייך, נעשה את הייחוד העליון, להביא את הגאולה. מה היא אומרת לו? מה תיתן לי כי תבוא אליי? מה אומר לה? גדי השלח מן הצום. גדי השלח גימטרי המשיח. אמר לה, אני מבטיח לך, אני אעשה את העבודה של הגדיזים, של ברור המשיח. ובאמת, את מי ילדה? את פרץ, שהיה בו נשמת משיח בן דוד. ככה כתוב בספרים הקדושים. רבי צדוק הכהן מביא דיוק נפלא מאוד, שממש כמעט מוכרח הדיוק הזה, שפרץ כבר היה משיח בן דוד בעצמו. תמיד אומרים שהוא היה שורש משיח. אבל רבי צדוק מדייק שהוא היה משיח בן דוד. שזה היה פעם ראשונה שנשמת משיח בן דוד באה לעולם במפורש. אז הוא אומר לה, גדי השלח מן הצום. אחר כך אנחנו רואים את העניין של העזים, בירור העזים ביום הכיפורים. סיר עזים לקודש הקודשים, סיר עזים אחד הולך לסטרה אחת. שזה מרמז על העניין, הווה אז כנמר ואז פנים לגנום. זה בירור. זה שוב מרמז על העניין של בירור הגבורות. כל זה רמזים לבירור הגבורות. עד כאן הקדמה שנייה.